שלום, אני אדל, והיום נכין סירה מנייר. טוב, דבר ראשון, אם זה קשה לכם, אתם יכולים לעשות נקודה באמצע ככה, ואז צריכים לחבר את זה אל הנקודה, שיהיה כזה משולש. אבל לא את כל הדף, חצי מהדף. רגע, אני עוד לא סיימתי את זה. עושים ככה, לא ממש בול הנקודה, אבל זה בסדר. ואז אותו דבר בצד השני, ככה. ואז נשאר לנו החלק התחתון. אז אתם לוקחים אותו מקדימה, ואז יהיה לכם סירה. תודה רבה שהייתם בסרטון שלי, ואתם יכולים לצבוע את זה, ולהיות עם זה, ומה שאתם רוצים. ביי אוש!